אז אנחנו עכשיו בסרטון השני במדריך, ואני שמחה שהגעת גם לכאן. אנחנו נדבר היום על מתח וסטרס. לרגע את בטח חושבת מה זה קשור לפנים, אני רציתי את המדריך הזה כדי לטפל בפנים שלי, אז זה בדיוק זה. המתח והסטרס מאוד מאוד משפיעים, הם משפיעים על כל הגוף, הם משפיעים על כל הבריאות, אבל אין ספק שכשאנחנו עושות הבאות שקשורות למתח, לחרדה, לכעס, להיות ממורמרות, אוקיי? גם אם זה לא מתח פרופר, אבל כל התחושות השליליות האלה בעצם נחרצות לנו בפנים. אנחנו מגיל צעיר עושים כל מיני הבאות, הבאות של כעס, של כל מיני קיבוצים. זה בדרך כלל כאילו כל ההבאות האלה באות לידי ביטוי בקיבוצים. זה יכול להיות קיבוץ באזור השפתיים, כאן, כאילו שרירים מקובצים, לסתות מאוד מאוד מקובצות, צוואר ועורף מאוד מאוד מקובצים, האזור של העיניים, בין הגבות, המצח, כל התחשבי על הבאות כאלה שעושים כשמאוד מאוד עצבניים, חרדים, ממורמרים, כל ההבאות האלה נחרצות לנו בפנים, אני אוהבת להגיד בצורה פיוטית, כמו מים בסלע, שחורצות, המים חורצים חריצים בסלע, ואותו דבר קורה בפנים שלנו. עכשיו, אנחנו לא יכולות לשנות את המציאות מסביבנו, נכון? והמציאות שלנו בהחלט מלאה מתח וחרדה, אבל אנחנו יכולות לסגל הרגלים שיותר מרגיעים. וזה בדיוק המקום שאני רואה את החיבור של גוף ונפש, גם כשאני רוצה לטפל ולטפח את הפנים שלי. זה כבר לא המקום של רק איזה קרם אני אשים כדי שהקרם יעשה את העבודה. אנחנו נדבר בסרטון השלישי, נדבר גם על המקום הזה של מה אנחנו מזינים את הגוף ואת האור. זה משהו הרבה יותר עמוק, אוקיי? אנחנו אפשר להגיד במרכאות הבעיה, אבל אנחנו גם הפתרון. ואת יכולה להשתמש בשני כלים מדהימים, פשוטים, ואפשר להגיד גם חינמים, כדי גם להירגע וגם לראות את ההשפעה של הרגיעה והשלווה על הפנים שלך. שני הכלים האלה זה נשימה ומדיטציה. אוקיי? אז בואי ננסה רגע. בואי נעשה רגע תרגיל נשימה קטן, תרגיל הנשימה הזה יוביל אותנו למדיטציה, כמובן מאוד מאוד קצרה. כל הסרטונים במדריך צריכים להיות ככה קצרים כדי שתוכלי להציץ ולראות, להתרשם ולהמשיך הלאה. אז אנחנו נעשה את זה עכשיו, אוקיי? אז תנסי למצוא לך איזשהו מקום נוח, אני כאן בעמידה בין עצי התפוח שלי והציפורים. אבל תנסי את למצוא מקום שאת יכולה לשבת, אם אפשר גם להשעין את הראש באיזושהי צורה, כמובן בצורה נוחה ונעימה. את יכולה כבר לעשות את זה תוך כדי שאני מדברת, אפשר לעצום את העיניים, לנסות ולראות איך את יכולה, רגע, אופה, זהו, אני פשוט הייתי צריכה לעצור פה איזה דפים מתעופפים, איך את יכולה לרכך, להרגיע, אוקיי? ממש לתת מסר למצח שלך, להירגע, להפפיים, לאזור של הרקות, לאזור של הלחיים, הלסתות, הלשון. אפשר לאסוף את הרוק בחלל הפה ולבלוע, ואז לרכך גם את בית הבליעה. לקחת עוד שאיפה עמוקה ולתת הוראה לאזור הצוואר, העורף, הגרון, להירגע. רק הפעולה הזאת כבר מביאה איזושהי שלווה, ואת יכולה להרגיש שהפנים שלך יותר רפויות. ואנחנו נתחיל עם נשימה, אנחנו ננסה רק להאריך את הנשיפה יותר מאשר השאיפה. תרגיל ממש ממש קל, ואנחנו גם לא ניקח לא את השאיפה ולא את הנשיפה לאיזשהו קיצון של מאמץ. אנחנו ניקח שאיפה בספירה של 4 ונשיפה בספירה של 5. אני אלווה אותך את הפעם הראשונה עם הספירה שלי, בהמשך אני אהיה רגע בשקט, ואת תקחי עוד 2, 3, אולי 4 נשימות בקצב שלך, אבל שוב, הנשיפה, הוצאת האוויר, הפו, יותר ארוך מהשאיפה. אז, קודם כל לקחת נשימה רגילה כדי שנסתנכרן, ועכשיו נתחיל בשאיפה, 2, 3, 4, נשיפה, 2, 3, 4, 5, שאיפה, נשיפה.
ועכשיו תוך כדי הנשימות האלה, פשוט תדמייני שיש לך קרן אור בתוך הפנים. קרן האור הזאת מסתובבת בצורה של ספירלה נגד כיוון השעון, ומזרימה לתוך הגולגולת שלך אור, שלווה, רוגע, שפע. והספירלה הזאת מתרחבת והולכת, בעצם ממלאה את כל החלל של הגולגולת ומתחילה להשפיע גם על השרירים ועל האור שעוטפים את הגולגולת. השרירים מתרככים ונרגעים. האור שלך נהיה רגוע יותר, שלב יותר. הוא דווקא מתוח יותר במובן של סטרץ' ולא במובן של סטרס. והתחושה הכללית שממלאת אותך היא תחושה של שלווה ושל רוגע. אני מזמינה אותך להישאר עוד קצת במקום הזה, ככל שיש לך את הזמן והאפשרות. וכשאת יוצאת משם, בשלווה, רק לוקחת שאיפה ופוקחת עיניים, ושוב, את לא חייבת לעשות את זה כרגע, אפשר עוד דקה או שתיים. תתבונני בפנים שלך, תראי את ההבדל, ותנסי ליישם את הדבר הזה כמה שיותר. אני אפגוש אותך בסרטון הבא.